שלום, אני לא מדבר היום כראש המכון, אני רוצה לספר לכם על הרקע ועל הצורך בניסוח עקרונות אתיים ללחימה בטרור, כפי שעלה בעיצומה של מתקפת הטרור ששוגרה כנגד מדינת ישראל בתחילת שנות ה-2000 והגיעה לשיאה בשנת 2002. בחודש מרץ שבו נהרגו יותר מ-100 אזרחים ישראלים בהתקפות טרור, וכאשר היה ברור שהכלים שעליהם דיבר מי שהציג אותי הם כלים מאוד בעייתיים להתמודדות עם טרור, אינם מתאימים, לא נכתבו לקונטקסט של המלחמה שבה נמצאת מדינת ישראל, ומי שמלחמה מוסרית יקרה לליבו, אני חושב שככה ראינו את עצמנו, צריך לברר כיצד לפרש ולתקן ולהתאים את הכללים למלחמה שמדינת ישראל באותו שלב קיימה כנגד ארגוני טרור ששלחו מתאבדים להתאבד בלב האוכלוסייה האזרחית של מדינת ישראל. אני באופן אישי החלטתי שאני אגש לעסוק בנושא באותו בוקר, בו בשש בבוקר שמעתי בחדשות שפצצה הוטלה על רב מרצחי מחבל ראש הזרוע הצבאית של החמאס סלח שחדה בעזה, אבל למגנת ליבנו ביחד עמו נספו גם אשתו, ביתו, שני שומרי ראש מהחמאס וכ10 אזרחים תמימים שאינם מעורבים בטרור. אני ידעתי על התכנון לפגוע בסלח שחדה, הייתי רמת חיל האוויר לפני שקודמתי להיות מפקד המכללות, הייתי מעורב בתכנון, אבל אז עזבתי ובערך 3 חודשים מאוחר יותר קרה האירוע. ידעתי שאיש לא היה מאשר אירוע שבו נהרגים 10 אזרחים, ובעצם התחיל גם שיח ציבורי סוער בארץ, והיה ברור לי פעם נוספת שאנחנו צריכים להבהיר יותר טוב מה מוסרי ומה לא מוסרי במלחמה הזאת בטרור. כמפקד המכללות היה לי את היכולת להקים צוות, הזמנתי אליו גם מומחים למשפט בינלאומי, גם מומחים לאתיקה, ובראשם פרופסור קשר שיחד איתי הוביל את הצוות, אבל בעיקר אנשים שעוסקים פרקטית בלחימה בטרור, אם זה מפקדי צה"ל בדרגות שונות, מ"פים, מג"דים, מח"טים, אוגדונרים, ואם זה אנשי שב"כ שעושים את זה מזווית אחרת. ובעצם שיטת העבודה של הצוות שעבדנו בראשו הייתה ניתוח מקרים שבהם אנשים היו להם דילמות, מה לעשות, מה נכון ומה לא נכון, איך הם עומדים במשימה של להגן על תושבי ישראל מפני מסע רצחני, ואיך הם עושים את זה באופן שכאשר הם חוזרים הביתה בלילה הם יכולים להסתכל בראי ולהגיד לעצמם עשינו את זה באופן מוסרי, אתי, מקצועי. זה לא היה פשוט, ניסינו לנסח את הכללים ולראות איך לאור הכללים שאנחנו מנסחים נכון להתנהג במקרים שאותם ניתחנו, והיו פה כמה איטרציות, וככל שהתווספו לנו יותר case studies, התיאוריה שאיתה התקדמנו נהייתה יותר ויותר מזוככת, עד שגיבשנו את העקרונות שבהמשך יציג אותם פרופסור קשר. הרקע לעבודה, כמו שאמרתי, הוא החל ממלון פארק, שבו נהרגים עשרות מתושבי מדינת ישראל בעיצומו של ליל הסדר, ועד לסיכול הממוקד של סלח שחדה. הבנה מאוד ברורה שאותם חוקים ואותם כללים של המלחמה הצודקת, הכרנו היטב את ספרו של וולצר, הוא לא היה בשבילנו איזה נעלם, קראנו אותו הלוך וחזור וניסינו לראות איפה אפשר להשתמש בכללים שהוא כתב ואיכן הכללים שהוא כתב אינם מתאימים ואינם רלוונטיים, או יותר נכון דורשים התאמה. והשאלה העיקרית של איך מטפלים באזרח שהוא עכשיו הלוחם בך,
הוא לא לוחם במדים, הוא לא מפריד את עצמו מהסביבה האזרחית, אלא להפך, הוא מסתתר בתוך החברה האזרחית, והוא פוגע במתכוון באזרחים במדינת ישראל שתפקידנו להגן עליהם. אני רוצה להדגיש שמדובר בדילמה טרגית, טרגית, בין עשה ולא תעשה, בין פגיעה באזרחי האויב, לא בכוונה, לא כשהם על המטרה היחידה, אלא אתה פוגע בטרוריסט שסביבו אזרחים, לבין אם לא תעשה את זה, ייפגעו אזרחי מדינת ישראל שחובתך להגיע אליהם. בכל מקרה ייפגעו אזרחים. והשאלה איך בין שתי נקודות הקיצון האלה, נכון לשים את נקודת העבודה. אנחנו גם, היה ברור לנו שאם נפעל על פי כללים שממליצים לנו מצד מסוים של מנסחי כללים, אנחנו בעצם נותנים חסינות לאזרחים, לטרוריסטים שפועלים להרוג את האזרחים, ואנחנו את החסינות הזאת לא יכולים להרשות לעצמנו, זה פשוט לא מקצועי ולא מוסרי. הייתה לנו דילמה נוספת, אני אגיע אליה בהמשך, עד כמה נכון לסכן את החיילים כדי להימנע מפגיעה באזרחי האויב. היה ברור לנו עוד פעם שכל אחת מנקודות הקיצון איננה נכונה, ואנחנו צריכים לזהות את המקום הנכון. התבודדנו בשאלה מהי פצצה מתקתקת, האם הפצצה המתקתקת היא רק המחבל שחגור בחגורת נפץ ומותר לתפוס אותו ולהרוג אותו רק כשהוא מתקרב אל האוטובוס, או שחובתנו להגן על אזרחי ישראל הרבה קודם, כאשר מכינים את הפצצה, כאשר משגרים את המחבל, איפה עובר הגבול שבו הפצצה נחשבת מתקתקת ואיפה פחות. צריך לעצור לפני שמגיעים למדרון חלקלק, שבו כל מי שפלסטיני הוא תומך טרור, ולכן כאילו הכל מותר. היה ברור לנו שזה לא חוקי ולשם לא צריך להגיע. סיכום ביניים. יש פה סוג אחר של מלחמה, שכל הכתיבה שהייתה על המלחמה הצודקת לא התעסקה בו, לא בררה אותו, לא הבינה את המהויות של הדילמות המאוד קשות והמתחים בין הערכים. חלק ממפקדי צה"ל באו אלינו ואמרו, למה אתם מתעסקים עם זה? ברוח צה"ל, בקוד האתי של צה"ל, יש שני ערכים, אחד נקרא חיי אדם, שני נקרא טוהר הנשק, תפעלו לפיהם. ואנחנו אמרנו שכמו שנכתבו מאז נתינת עשרת הדיברות על הר סיני, מיליוני ומיליארדי מילים לפרש ולפרש מחדש כשמשתנות הנסיבות, את המילים המאוד נכונות שאנחנו לא מערערים עליהם לרגע. אנחנו חייבים לעסוק פה בפירושים חדשים למצב הקיים, אחרת אנחנו משתקים את המלחמה בטרור, ואנחנו לא נאפשר לצה"ל להגן על מדינת ישראל. אני רוצה להגיד מילה, אמרתי את זה גם בפתיחה. אנחנו לא עשינו את העבודה הזאת, לא מצד ימין של המפה ולא מצד שמאל של המפה. האתיקה הצבאית מנותקת מעמדות פוליטיות. אפשר להיות נגד הכיבוש של יהודה ושומרון ולתמוך בסיכול ממוקד כי הוא מוסרי. ואפשר לגור בהתנחלויות ולהיות נגד פגיעה לא מוסרית בחפים מפשע. אנחנו נתקפנו על העבודה הזאת גם מימין וגם משמאל, ולכן יש לי הרגשה שהיא הולכת בכיוון הנכון. מימין אמרו לנו שאנחנו קושרים לצה"ל את הידיים, ומשמאל אתם עוד תשמעו היום מה אומרים. ולכן אנחנו חושבים שאין מקום לטענה שאומרת שבמצב של כיבוש לא צריך להתייחס למוסר, ואנחנו חושבים שהנושא האתי הוא מאוד חשוב. הנחה חזקה בעינינו זה שיש צורך בהבנה מוסרית, בגיבוש כללים מדויקים ככל שאפשר להתנהגות מוסרית, ולהקפיד ולשמור עליהם. ככה צריך להתנהג בהתנהגות ממלכתית במדינה דמוקרטית. מי שמכיר קצת את תורת המלחמה הצודקת יודע שיש הבחנה בין שני מושגים, בין מושג צדק המלחמה, שבו לא התעסקנו, לבין מושג צדקת אופן ניהול המלחמה, ג'סטין בלו.
ואפשר לנהל מלחמה לא צודקת באופן צודק ולהפך. אבל אנחנו התעסקנו בדבר השני. מרחב הפעילות האלימה שבו יש טיפול רב שנים במאות השנים האחרונות מדבר על שני סוגים של כללים. הצד של אכיפת החוק שהם ככללים האתיים והמשפטיים של השוטרים שבאים לאכוף את החוק בתוך המדינה, והמלחמה המסורתית שבה נלחם צבא כנגד צבא של מדינה אחרת. בין שני המוקדים האלה המבוררים היטב אנחנו התעסקנו במרחב אחר. במרחב של המלחמה המסורתית נלחם צבא בצבא, מדים מול מדים, חוקי הדין הבינלאומי, והרעיון הוא להוציא את האזרחים מתוך המלחמה. אנחנו כאמור בררנו את נושא המלחמה בטרור, שם יש לוחמים בלתי חוקיים, הלוחמים ללא כללים, אזרחים הפוגעים באזרחים מאחורי אזרחים. אני לא מכיר את הכתיבה שיודעת לטפל בסוגיה הזאת עד שאנחנו ניגשנו אליה. הפתרון המשפטי הגדיר אימות מזוין, אנחנו לא התעסקנו איתו, אנחנו הלכנו אל מתיחת העקרונות, לקחנו כל עקרון שאפשר להשתמש בו מהמלחמה המסורתית וכל עקרון שאפשר להשתמש בו מאכיפת החוק, ובנינו את הכללים כאשר אנחנו מתאימים את הדברים, בהרבה מקרים השארנו אותם, אל הלחימה המוסרית בטרור. את העקרונות עצמם יפרט אסא כשר בהמשך. אבל בכל זאת אני לא יכול שלא לגעת במספר עקרונות יסוד עליהם נסבו הדיונים לפני שניסחנו את הכללים. ואני רוצה לדבר קודם כל על מה שמופיע פה בבולט השלישי. הפעילות הצבאית למניעת טרור, דגש על הצבאית, מכוונת לעתיד ולא לעבר. אנחנו לא נוקמים בפעילות בטרור, אנחנו לא מאנישים. זה תפקידה של המערכת המשפטית, להעניש. כדי לעשות את זה מאוד ברור, עם רב מחבלים, אותו סלח שחדה, ערב הסיכול הממוקד שבוצע בו, היה מבקש פודיום, מסיבת עיתונאים, ואומר, חברים, אני הבנתי שטרור זה לא מוסרי, זה לא הדרך הנכונה, אני פורש לפנסיה. מהרגע הזה הוא לא יכול להיות ברשימת הסיכול הממוקד, יש עדיין למדינת ישראל הזכות לעצור אותו ולהביא אותו למשפט על מה שהוא עשה בעבר. ולכן אנחנו, כשאנחנו עושים פעילות כנגד הטרור, פעילות צבאית, אנחנו לא מתייחסים לעבר, אנחנו לא מענישים, אנחנו מונעים פעילות טרור בעתיד, וזה העיקרון הראשון. זאת אומרת, כל פעולה שאנחנו עושים כנגד הטרור צריכה להסביר שהיא מכוונת לעתיד ולא לעבר, אלא אם מטרתה לבוא ולעצור מישהו כדי להביא אותו למשפט. אבל אז עוצרים אותו, לא עושים בו סיכול ממוקד. הדילמה הראשונה שבה התמודדנו, ופה אנחנו חידדנו מאוד את הסוגיה של החובה הבסיסית של צבא של מדינה, וצבא של מדינה בשירותה של המדינה. ואנחנו אומרים, החובתה של מדינה היא להגן על אזרחיה מכל סכנה שנשקפת לשלומם, לחייהם, מפני פעולות טרור בטווח קצר ובטווח הארוך. ואנחנו איננו עושים שום פעולה אם היא לא עומדת בעיקרון שהיא מגינה על תושביה של מדינת ישראל. אנחנו יוצאים לפעולה הצבאית על פי עקרון הכורח הצבאי, והעיקרון הזה מורחב על ידי מספר תנאים. תנאי של המטרה למילוי החובה הבסיסית של המדינה להגן על אזרחיה, תנאי של האפקטיביות היחסית. אנחנו מצד אחד, אתם זוכרים את הדילמה הטרגית, בין לפגוע בטרור אבל אולי גם בסביבתו, לבין להגן על אזרחי מדינת ישראל. אנחנו תמיד, כאשר יש סיכוי לפגוע באזרחי האויב, מחפשים פעולה אלטרנטיבית שאולי הפגיעה באזרחי האויב בה תהיה יותר נמוכה. וזאת חובתנו, לעשות את התכנון, להביא עוד מודיעין, לדחות את הזמן אם ניתן, כדי להגיע לפעולה שתהיה נקייה ככל האפשר.
וכל פעולה שכזאת צריכה להיבחן עוד פעם אל מול שני הקהלים שבהם אנחנו מעוניינים. על ההגנה על תושבי ישראל, האם הדחייה הזאת יכולה לגרום לזה שתושבי ישראל ייפגעו, או הדחייה יכולה לגרום לזה שנעשה פעולה יותר נקייה ויותר חירורגית, שבה הסיכוי שיפגעו אזרחי האויב יותר נמוכה. אנחנו כמובן לעולם לא רשאים לפגוע באזרחי האויב לשם פגיעה באזרחי האויב. כל פגיעה באזרחי האויב היא פגיעה אגבית שנעשית תוך הפעולה העיקרית שתפקידה להילחם בטרור. ובסוף לא ניסחנו את הכללים האלה שיהיו נכונים רק למלחמתו של צה"ל בטרור. חשבנו שהכללים האלה נכונים לכל מלחמה של כל מדינה דמוקרטית, בכל אויב מהסוג הטרוריסטי שבו נלחמה מדינת ישראל. ואותה תמונה שאנחנו מרשים לעצמנו, אנחנו הופכים את הראי ומרשים אותו גם למי שנלחם במקומות אחרים, אם יש מצב שמלחמה, שמדינה דמוקרטית פלסטינית תילחם בטרור יהודי, מבחינתנו אותם כללים תקפים. אני רוצה לעבור רגע לדילמה שהייתה מאוד חשובה בדיונים, הדילמה של למי אנחנו חייבים יותר. והאדומים והכחולים למעלה ולמטה היו לנו די ברורים. החובה הראשית היא לאזרחינו, והחובה היא לפגוע בטרוריסטים שמעורבים ישירות בטרור. לעומת זאת, בין חיילינו לבין האזרחים שאינם מעורבים בטרור, הצוות על הסוגיה הזאת ישב שעות ארוכות, ימים, לילות, קייס סטאדים רבים, כדי לנסות לברר אותה. היא לא אינטואיטיבית קופצת ואומרת, זה הסדר הנכון. פרופסור קשר באופן ברור ראה למשל את חיילינו לפני אזרחי האויב, לי זה לא היה ברור, אני התחלתי ממקום ששם את הכתום לפני הירוק. יותר מאוחר, וזה מה שבעיניי מרתק בדיון הזה, הצלחנו להגיע להגדרה איפה הדבר הזה, איפה הסדר בין אזרחינו בלתי מעורבים לבין חיילינו נמצא באופן שבו אזרחי האויב לפני חיילינו, ואיפה זה נמצא במקום הפוך. והפרמטר שהגדיר לנו את זה הוא הפרמטר של שליטתנו האפקטיבית בשטח. במידה ויש פעולה מול טרור בירושלים המזרחית או בשטח B או C שבו ברור שמדינת ישראל שולטת בשטח, הדאגה היא לאזרחי האויב שאינם מעורבים בטרור, כי אנחנו שולטים בשטח, ולכן אזרחים לפני חיילים. זה פחות או יותר העיקרון שקבע בגץ בסוגיית נועל שכן. לעומת זאת, במקומות שנשלטים על ידי האויב, במקומות שהאויב הוא זה שמכתיב את הסטינג של הערבוב בין האזרחים לבין הטרוריסטים, כאשר אנחנו מפעילים עקרונות נוספים להפריד אותם, עקרון הזרה ועקרונות נוספים, במקרה הזה חובתנו לחיילינו, שהם חיילים שלא התנדבו לצבא אלא גויסו לצבא, הם אזרחים, חובתנו לחיילינו בעינינו עולה על אזרחי האויב שאינם מעורבים בטרור. כמובן שיש פה בסוף שאלה של כמויות, שאלה של יחסיות, וכל נושא פה הוא לגופו, וכמו שאמרתי, עברנו הרבה מאוד איטרציות וקייס סטאדיז כדי להגיע לנקודה הנכונה. ואין הנקודה הנכונה, היא נקודה קשיחה, או נקודה שאפשר להגדיר אותה מתמטית. אלה עקרונות שהמפקדים צריכים לראות מול עיניהם, ולבחון אותם בכל מקרה שהם רואים בשדה הקרב, ולדעת האם הם שייכים לצד הזה או לצד הזה של השיקולים, והכמויות יש להם משמעות, אם כי אי אפשר להגדיר אותם מדויק מתמטית, אבל אינטואיטיבית הם מאוד ברורים. הדילמה הבאה שדיברתי עליה היא הדילמה בין
הפצצה המתקתקת, לבין הגדרה של פחות או יותר כל מי שבאזור של המחבלים, כל מי שנותן להם איזושהי תמיכה, אם זה תמיכה כספית, אם זה המטיף במסגד, כולם צבא טרור וצריך לפגוע בהם. אנחנו לא קיבלנו את התפיסה הזאת שיוצגה בצוות שלנו על ידי קבוצה לא קטנה של מפקדים ושל אנשים, ובעצם העיקרון שפה קבענו הוא העיקרון של מעורבות ישירה בטרור מול מעורבות עקיפה בטרור. ובעינינו כל מי שמעורב ישירות בטרור, וזה לא רק המחבל עם רצועת הנפץ, חגורת הנפץ, אלא זה גם מי שמשלח אותו, זה מי שמתכנן את המבצע, זה מי שמייצר, המהנדס שמייצר את החגורות, כל מי ששייך בשרשרת הישירה של הייצור של הטרור. לעומת זאת, כמו שאמרנו, המטיף במסגד, או אפילו מי שמביא את הכסף, אנחנו נשתדל לעצור אותם, הם שייכים לאלה שמטפלים בהם בצורה של טיפול בעבר, אבל הם לא כאלה שאנחנו נפגע בהם ונפעיל מולם אמצעים צבאיים תוך סכנה של פגיעה באזרחים. זה כבר הקו האדום שאליו אנחנו לא נכנסים. יש עוד שתי סוגיות שככל שהצוות תתקדם, ראינו שהן לא כל כך פשוטות בין האנישה האסורה למניעה שהיא ברורה, והן סוגיות של אחד שעוסק בטרור, הגענו בסוף, קראנו לזה עקרון החזקה. טרוריסט כמו סלח שחדה, שעל ידיו הרבה מאוד דם, שהוא מפעיל את כל ארגוני הטרור ברצועת עזה, וברור שפעולתו הבאה היא אל מול מדינת ישראל, והוא מריץ נוהלי קרב של מספר פעולות טרור. במקרה הזה הבן אדם הוא טרוריסט שצריך לפגוע בו על פי עקרון החזקה. העקרון השני הוא עקרון ההרתעה. אנחנו לא מפעילים פעילות צבאית בשביל להשיג הרתעה פרסה, אלא אם אפשר לפגוע בטרור באופן נקי בלי לפגוע באזרחי. ולכן קו של הנזק הסביבתי הוא קו שמתחתיו מותר לפעול, אבל במקרה הזה בלי פגיעה באזרחי. זאת אומרת, גם פגיעה על פי עקרון החזקה וגם פגיעה על פי עקרון ההרתעה אינם מוצדקים אל מול פגיעה באזרחי. כל הפעילות הזאת צריכה להיות תחת אזהרה מתמדת. כיוון שקיבלתי פתק שאני צריך לסיים, אני אעבור על זה במהירות ואני אגיע לשקפי הסיכום. אנחנו רצינו שהמסמך שנוסח על ידי הצוות יאומץ על ידי הרמטכ"ל. רצינו שיותר מאוחר, כיוון שהנושא מסובך, הוא ילמד בקורסי הפיקוד של צה"ל, הוא יפושט לטובת החיילים. רצינו שהציבור הישראלי ידון בזה. הסוגיות לא פשוטות, הן ראויות לדיון, וחשבנו שיש פה חדשנות בינלאומית. ידענו שבמקרה הזה העולם לא יקבל שהתורה תצא מציון, אבל עצם הדיון קיווינו שיניע דיונים נוספים ברחבי העולם. מה קרה מאז? שלושה רמטכ"לים בדיונים תמכו בכללים, תמכו בעקרונות, לדעתי פעלו באורם, אבל אף פעם לא אימצו אותם פורמלית. אנחנו יצאנו, פרסמנו את העבודה שלנו, היא מסובכת, היא ארוכה, היא קשה לקריאה, אבל פרסמנו אותה בז'ורנלים אקדמיים, עם בקרה אקדמית. אני חייב להגיד שיש תמיכה מאוד גדולה בעבודה הזאת, אם כי יש לה גם מתנגדים, שמעתם אחד מהם הבוקר, תשמעו אחד מהם יותר מאוחר. מאוד גרם לי סיפוק הבג"ץ של הסיכול הממוקד, שנפסק אחרי שהעבודה שלנו פורסמה. גם הוא וגם הפסיקה השוטפת במדינת ישראל תומכת בהיבטים ובנימוקים את העמדה האתית שאנחנו קבענו. אני רוצה להדגיש את החשיבות של המודיעין. דיבר על זה צ'יקו, ואני חושב שזה מאוד נכון, דיבר על זה דן. המודיעין המדויק מאפשר לך לעשות את ההחלטות האתיות, מאפשר לך לעשות את האיטרציות של התכנון, כך שבסופו של דבר הסיכוי שיפגעו אזרחים
בלתי מעורבים הוא יותר נמוך, אם כי הוא לא יהיה אף פעם אפסי. מאז שניסחנו את העבודה, היו המלחמות בלבנון ובעזה. למיטב הבנתי, המפקדים פעלו על פי הכללים שנוסחו על ידינו. אבל, ואני רוצה להגיד אבל גדול, הנסיבות כל הזמן משתנות. ומה שאת התורה שלנו, שתפרנו אותה, במיוחד אל מול הסיכול הממוקד, צריך להרחיב לנסיבות אחרות. הטרור מתמסד, הטרור משתלט על מדינות ועל שטחים, ובעצם אנחנו מתמודדים עם בעיה היברידית. חיזבאללה זה הצבא עם הכי הרבה טילים ורקטות בכל המזרח התיכון. צבא כמעט סדיר. מצד שני, אופן הפעולה שלו הוא כמו אופן הפעולה של הטרור. אזרחים יורים על אזרחים, מסתתרים אחרי אזרחים. יש פה בעיה היברידית שצריך גם אותה להתאים, אליה להתאים את הכללים האתיים. אז זה המסר האחרון שלי. כמו שאנחנו היינו חדשנים ב-2002, אני מצפה לצוותים שיעשו את העבודה ב-2012, כדי כשניצא לפעם הבאה ותהיה מלחמה הבאה, כמו שאמר דן, גם בעזה וגם בלבנון, עם המאפיינים האלה, יהיה לפני מפקדי צה"ל ומקבלי ההחלטות לפחות אימון אינטלקטואלי בעקרונות האתיים שעל פיהם הם צריכים להילחם, כדי למלא את חובתם הראשונית להגן על מדינת ישראל ועל אזרחי מדינת ישראל, ובו בזמן לנסות למזער את הפגיעה במי שלא מעורב. תודה רבה.